לא הבנתי מאום, לא הבנתי כלום, לא הבנתי מאום, מהמקום שבו אני נמצא, אני אדם על אדמה, נדהם מנפלאות עולם, נדהם מנפלאות בריאה, את התשובה לשאלה שמאז ומעולם ישנה, ממנה נעת ההריסה, ואיך שנתי כה רבה בלבול, מתחתית הבור הלא חסום, מגיע בסוף המתנה שמימי בריאה ישנה, כל אדם ועולמו, ולכל אדם כל העולם, ופה נגמר אני אתה, אתה, אתה מתחילה נברא עולם, שום דבר אינו קבוע, והנצח לא נמדד בזמן.